בוקר טוב ריאה, בוקר טוב כליה. לחתוך את האוויר. לחבוק את השמיים. חמש פעמים. נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, פעמיים, ופעם אחרונה, שאיפה, ושחרור. אז כדור, sunrise, sunset, זריחה, power stretch, שקיעה, זריחה, שקיעה, זריחה, שקיעה, צד שני, זריחה, שקיעה, זריחה, נשיפה ארוכה, שאיפה. פתיחת כלוב הצלעות בחמישה כיוונים, expanding the rib cage in five directions. מתיחה למטה, מתיחה לפנים, מתיחה למעלה, לצדדים, אצבעות לאחור, שאיפה עמוקה. ובפרופיל. רגיל הגל. צד שני. בוקר טוב. בוקר טוב.